אני עושה את הפרויקט הזה 8 שנים. אני הולך מסביב ואני שואל כל אחד באופן רנדומלי. שאני שואל מישהו אתיופי, 99% הזמן הם אומרים לי לא רוצה להיות בזה, לא, אין סיכוי. כאילו פחד כזה. שים אותי. לא, אתה בסדר, אתה מכיר אותי גם, בסדר, שכן. אז למה? יש לכם הסבר? כן, קודם כל, האוכלוסייה האתיופית היא אוכלוסייה סגורה, שאכפת לנו מה האחר חושב עלינו ומה אומרים עלינו. תמיד, אתה יודע, העניין של ביקורת של השכן, של הדוד, של המשפחה, מה יחשבו ומה יגידו. יותר אכפת להם מה יגידו ומה יחשבו מאשר, אתה יודע, מה הם חושבים אכפת להם מעצמם. אז יכול להיות חלק מזה, אתה יודע, בגלל זה נובע גם הביישנות והסגירות כלפי החברה בחוץ. יכול להיות שהם חושבים שאני מנסה לרמות אותם, או אני מנסה לעבוד עליהם, שיצאו רע, או מה, כאילו, יכול להיות זה או זה? יש, בעיקר זה הולך אצל הנוער שיש להם, שהם רואים מישהו שהוא במצלמה, יש להם מין תחושה כזאת שהם מרגישים שמישהו בא להוציא אותם, אתה יודע, להוציא אותם עוד הפעם, האתיופים המסכנים והמקופחים. אז הם לא רוצים לצאת ככה, כי הם מעדיפים להתרחק מזה. זה אחד הבעיות שלהם, אבל אתה יודע, הם צריכים ללמוד לשים זין על העולם ולחיות את החיים שלהם. אני עושה את זה 8 שנים. מה? אני עושה את הפרויקט הזה 8 שנים. אוקיי. אני שואל אנשים ברחוב 8 שנים. כן. וכשאני שואל אנשים מעדה אתיופית, 99% אומרים לא רוצה להיות ביוטיוב. למה? אני לא יודע, כנראה, תראה, אני לא מדבר בשם כל כן, אי אפשר. עכשיו בעצם זה שאתה שואל אותי את השאלה הזאת, זה בעצם אתה מצפה שאני אענה בשם כולם, אני לא יודע. כמו להגיד, כל הישראלים לא מוכנים להיות ביוטיוב. באיזה הקשר? למה? איך? מי? אוקיי, אז למה דווקא, א' זה לא רק אתיופים, זה ערבי ישראל ואתיופים הם שני הקהילות הכי... הם לא רוצים. כנראה שהם רגילים, יהודי אתיופיה בדרך כלל לא משתתפים בכאלה דברים, כי הם רגילים שעושים עליהם סיבוב. הם חטפו פעם, פעמיים, 3, ואז הם אומרים, תקשיב, גם אם אתה בא, אתה יודע, אתה בא עם זאב, אני בא לעשות לך טוב, כל פעם אתה כאילו רוצה להם את הזה, אז כמו זאב, הם אומרים, אוקיי, לא מאמין לך אף פעם, גם כשאתה מתכוון לטוב, אני לא אאמין לך, כי בכל 900 פעמים הקודמות, דווקא כן עבדו עליהם. אני אישית לא פוחד מזה, כי אני לא פוחד מזה, אבל אני יכול לגמרי להבין אותם, זאת אומרת, זה לא בא ממקום שלא רוצים לשתף פעולה. מה הנושאים הכי חשובים לעדה האתיופית, פה בארץ? הקהילה האתיופית. מה חשוב לך? לפי דעתך. לא יודעת, גזענות אני רואה. אוקיי, מה? אוקיי, רגע, גזענות. תני דוגמה. לא יכולה, אני צריכה הרבה. דבר אתה, לא, אני איתך. תני דוגמה. דבר, אני לא. טוב, אתה תתחיל, נו. כן. מה דוגמה? הדוגמה היא החברה, איך שהחברה מקבלת את האתיופים, החברה מקבלת אותנו בתור אנשים לא שווים, הם יותר אנשים תן דוגמה. אתן לך דוגמה, נגיד, בן אדם הולך לרעיון עבודה, הוא בעדיפות ב', הוא לא ישר מסתכלים על הכישור שלו, רק מסתכלים, אם הוא נולד מאתיופיה אז מנסים להסתכל עליו, לא מנסים לבדוק רק בודקים את המוצא שלו, למה, כאילו, לא מנסים להסתכל על הכישור שלו, איפה הוא למד. נגיד, שתי האנשים שלמדו בהנחיה למינהל, האתיופי יהיה לו פחות נקודות זכות מאשר הישראלי הממוצע. קרה לך אישית? לי קרה אישית, לא קרה לי. אוקיי, קרה נגיד חברים, משפחה? קרה לחברים שאני מכיר, כן. אוקיי. חבר שאני מכיר שהוא עורך דין, פשוט אותו לסטאז' לא קיבלו לפרקליטות, ואת הבן אדם אחר קיבלו אותו לפרקליטות, והייתה להם אותם כישורים. דווקא הוא היה מצטיין. אתה יודע שבוודאות שזה בגלל גזענות? אני אומר לך לפי מה שהוא אמר, לפי הראייה שלו. לפי הראייה שלו, כן, הוא רואה את זה ככה. זה מאוד יכול להיות, אני לא אומר לו, אין לי מושג. אוקיי, נו. לפעמים זה נקודות זכות, לפעמים זה שלילה, אתה מבין? אני לא אומרת שיש רק גזענות. לפעמים זה גם נקודות זכות, שאתה בא ורואים אותך וכן רוצים לקדם אותך, וכן רואים את הפוטנציאל, מה שיש בך. זה לא תמיד לשלילה. אז זאת אומרת שאין גזענות. השאלה... לא, יש ואין. אני מבין אותה. יש אלה שהם רואים את הגזענות והם רוצים לעשות משהו טוב, אז דווקא הם ייקחו את השחור במקום, כן, אני מכיר כאלה. יש שלא רואים את הגזענות,
השאלה אם יש גזענות ממסדית, במה? ממסדית תלוי. גזענות ממסדית. קודם כל, זה הבן אדם שלפני, כאילו, לפני עצמו, אתה מבין? כן. לא... לא, מה זה יכול להיות עצמו? שגם אם הוא בתוך הממסד, יכול להיות כן גזעני ולא גזעני. קרה לך- יש בן אדם שיראה אותך ויש בן אדם שלא יראה אותך, אתה מבין? אני לא חושבת שזה קולקטיבי לגבי כולם. קרה לך שהיית ברעיון עבודה והיה לך כאילו בעיה, לא קיבלו, לי לא הרגשת? קרה, לי אישית לא קרה, אבל שמעתי מחברים. מה שמעת? ובגלל זה אני יותר חשופה לזה. כמו מה נגיד? תני דוגמה. אני תני לא דוגמה זוכרת ככה בדיוק, מהחיים. אבל היה סיפור לחבר של חברה, שהוא הלך לאיזשהו מקום, וכאילו הוא סיפר את זה, וזה היה הכי גזעני שיש. איך הוא אתה מבין? סיפר את זה? ספרי מה אני שהוא לא זוכרת סיפר. בדיוק את הסיפור, מה אני לא שאת זוכרת זוכרת, פחות או לא יותר. זוכרת את הסיפור. אבל הוא הבין שזה זה היה מאוד הגזענות. גזעני, אני הבנתי, כולם הבינו, אוקיי. אתה מבין? זה כאילו, ממש. מה זה מתפרש? אמרו אבל לו זה לא קרה. שאין מקום... לא, בסדר, תסביר מה קרה לך, מה קרה לו? כאילו, אני לא זוכרת בדיוק את הסיפור. הוא הגיע אבל זה למקום היה ואמרו לו סיפור אין מדהים. עבודה? או שמה? לא, הוא לא בא- אמרו לו אין עבודה, אבל שיחקו ומרחו מה זה מלכו? לא ענו לו לטלפון? קיצר, זה היה ברור, אני לא זוכרת בדיוק מה קרה, אבל זה היה כאילו קטע ש... בואי נעשה את זה. לא אז מתאים. אני החבר שלו שהיה לו גזענות ואת המעסיק. אני בא אליך לרעיון עבודה, ומה היה? שלום? קוראים לי אברהם אברה? נו. היא לא הייתה, היא לא יודעת. אני לא זוכרת, אבל אני זוכרת שזה היה, כאילו, שנגיד יש סיפורים שאני אומרת, טוב, למה אתה לוקח את זה למקום הזה? יכול להיות שלא, אתה מבין? אני לא כל דבר מפרשת את זה בתור גזענות. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, יכול להיות שאתה מתאים, יכול להיות שאתה מתאים פחות. אתה יודע- אי אפשר לדעת, אבל בסיפור הזה ספציפית, כן, זה היה... שאלה לי גזענות. אלך, מהי גזענות בעיניך? גזענות בעיניי זה אפליה. שאתה מפלה. מהי? תפרטי. תראו. גזענות זה אפליה. כמו מה? שרואים כאילו בן אדם שהוא כהה עור וחושבים שהוא לא מתאים, אתה מבין? אם את מגיעה שהוא למועדון, משתער. אם את מגיעה למועדון, אני אומר לך שיש מסיבת יום הולדת, את לא ברשימה. את חושבת שזה גזענות? לא. למה לא? ואת רואה אנשים אחרים כי זה- נכנסים. כי זה מסיבה סגורה. מה זה מסיבה סגורה? אבל זה אתה מקום אומר ציבורי, שזה- זה בילוי. שזה יום הולדת. אבל זה בילוי, זה מקום... זה לא משנה, אבל זה מסיבה סגורה. עלמה, את מכירה את עלמה, נכון? המועדון עלמה? את הולכת אליו. איזה שעה את מגיעה לעלמה, את מבלה כל פעם, את מגיעה שבת ואומר לך, אני לא מכניס אתכם, אתם לא ברשימה. לא הייתה לה מספיק קול. סתם. יכול להיות, זה יכול להיות. כן? נו. אני לא מפרשת הכל כגזענות, אני אגיד לך את האמת. לא, יש אני דברים אומר שהם באמת. ברורים שחור על גבי לבן. מהי בעיניך אם גזענות אתה לוקח... פחות? תקשיב, יש אנשים שלוקחים כל דבר, מפרשים את זה כגזענות. אני לא לוקחת את זה ככה. מהי גזענות בעיניך? אני אמרתי לך שמפלים אותך בגלל צבע עור, בגלל השתייכות כלשהי. כמו מה? זה, נו, אבל אל למשל. תגיד לי כמו מה, אני אומרת לך. מה את חושבת על גזענות כלפי ערבים ואתיופים? זה גזענות. מה את חושבת? מה את חושבת? איך זה מתבטא בחיי היום-יום? יש לך זה יכול חיכוך להתפרש. באוכלוסייה, הרי את עובדת במקום עבודה שלך, יש לך חיכוך עם האנשים. את רואה מה הם מרגישים, מה את חושבת? שנגיד בא לך לקוח לבן, איך הוא מצפה לקבל ממך שירות? מסתכל לך מלמעלה או מסתכל לך בגובה העיניים? יש כאלה שמסתכלים בגובה העיניים, יש כאלה שמסתכלים מלמעלה. עוד פעם, אני אומרת איזה לך. אוכלוסייה מסתכלת לך בגובה העיניים ואיזה אוכלוסייה מסתכלת לא, לך אתה חושב למעלה? שזה ספציפי? זה לא ספציפי. לא, מה שאת חושבת. יש אנשים שכאילו, זה לא נכון. שערבים מסתכלו עליהם בגובה העיניים והאחרים מסתכלו עליהם לא בגובה העיניים, זה לא נכון. למה לא? זה לא הערבים נכון. גם מיעוט. את שמה לב שיש יותר גזענות באיזושהי קהילה פה? או ערבי, יהודי, יש דתי... כלפי כולם. מה? כלפי כולם. כולם גם גזענים בסופו של דבר. לא, אבל נגד אתיופים ספציפי, יש איזו קהילה שהם יותר, כאילו, ימנים, שמאלנים, לא יודע, סתם אני ממציא... יכול להיות שאלה שחוו גזענות הם הכי גזענים בסופו של דבר, אתה מבין? אז את כאילו אומרת זה שאתיופ- כזה דורות על גבי דורות של אז- אני אחזיר לא. להם ואני אחזיר להם, אתה מבין? כאילו זה משחק כזה. אז את אומרת שאת אבל- יותר גזענית. אני ספציפית לא, אני אומרת לך, עד הנגלה הבאה של האנשים שיבואו לארץ, אז כן, אשכרה, עד שיבוא עלייה אחרת. כן, אבל נכון. גם לא. כל אחד אוהב את שלו. זה לא, אתה מבין? זה ככה באופי שבגלל זה לא כולם גזענים. זה כמו שיגידו עכשיו, התימנים גזענים כלפי האתיופים כי הם חוו את זה. אבל יש דברים שהם לא גזענים, אתה מבין? אז מה זה מונע ככה, אז זה מה מונע אופי של מהקהילה בן אדם. האתיופית להתקדם פה בארץ? זה מה שאמרת, שהם מגיעים למקומות רעיונות עבודה, וכאילו איפשהו מנסים לעצור להם את הקטע הזה שמתקדם בארץ, אתה מבין? איך כמה זה שהם יעשו, איך זה כמה שהם... מתבטא? איך שמים להם מקלות ברגליים? זאת אומרת שלא מקבלים אותם. מה זה לא מקבלים אותה? אז למה שלא לנסות במקום אחר? אנחנו מנסים, עובדה. יש אנשים שכן הולכים, יש לך מנסים, חברות וזה- שלא מועסקות בעבודה בגלל שהן מרגישות שהן אתיופיות? בטוח שיש, אני אומרת לך, אני אני לא שואל יכולה אם להגיד יש לך חברות, שהכל אז יש בטוח עליי. יש. חברות הכל- שלך. הכל יכול להיות, אני לא חברות יודעת. שלך. אבל אני יכולה, זה מסיפורים שאני שומעת מאנשים, אני לא יכולה להגיד לך עליי. נגיד חברה שלך מרון, עובדת שנים ב-NPL. למה היא לא מתקדמת להיות מנהלת יותר בכירה?
כי הבינה שהכל ליפול עליה, כאילו שזה יותר מדי בשביל שכר נמוך. אז זה אין גזענות, זה אשמת האתיופים שהם לא רוצים להתקדם. זה גם, וגם. זה הכל. לא. הכל יחסי. אין, זה גם וגם, אתה לא יכול להגיד, זה רק אמא שלי ורק אז אין גזענות, פשוט אין להם יותר מדי אמביציה. אבל זה לא אומר, עכשיו זה לא רק העבודות, אתה לא מבין, זה בכל מיני. אם זה שיטור, כל הקטע שהמשטרה, שהם דיברו עליו, רגע, שיטור יתר. דברי. שיטור יתר? איך זה מתבטא בקריאה? עד מהקריאה. איך זה מתבטא בקריאת מלאכי? השיטור יתר כלפי האוכלוסייה האתיופית, או כלפי המזרחים או כלפי האשכנזים. איך זה מתבטא? הרי יש שוטרים אתיופים בקריית מלאכי, נכון? אי אפשר להגיד שהשוטרים גזענים, אז זאת אומרת גם השוטרים האתיופים הם גזענים כלפי אתיופים? הם לא גזענים, אבל הם מיעוט. אני שואל אותך שאלה. הם לא גזענים, אבל הם מיעוט. לא, תעני על השאלה. במערכת הזאת. השוטרים האתיופים הם גזענים כלפי האתיופים שם? לא, לא קשור, אבל זה גם לא קשור עכשיו אתה מדבר איתי על משהו, כאילו... יש לך חיכוך שם עם שוטרים? בדיקה על כל דבר. היה לך חיכוך שם עם שוטרים בקריית לי מלאכי? אישית, לא. לחברים שלך, שישבתם ביחד, חברים שהיית לידם. לא, לא היו מצבים כאלה. לא היה לכם? לא היו? בקריית מלאכי אני לא לא היה לכם מכירה כל את השנה? הדברים האלה. איפה שאתה גדלת? בירושלים, נכון אמרת? היו כאילו מקרים? ירושלים יש לנו יותר, החיכוכים עם השוטרים זה יותר כלפי האוכלוסייה הערבית, פחות האוכלוסייה היהודית. אז הם לא הפריעו לך. כן, הם לא מפריעים לנו, כי ירושלים יותר, אתה יודע, יש שם את כל הקטע של השיטור כלפי האוכלוסייה הערבית, היא יותר במזרח העיר, פחות במערב העיר. יש אותה, אבל עוד פעם, השאלה, אתה יודע, אם אתה מחפש צרות, תמיד תמצא אותן צרות. השאלה איך אתה תתנהג בחיים.